ראינו שלוש הצלות מצוינות של דודוביץ' במהלך המחצית הראשונה. האם הוא יצליח גם מול כדור העונשין הזה של אורי אוזן? אוזן אל הכדור בשתי הקורות, אבל עכשיו זה בפנים. הגבור שם את זה ברשת של חיפה. 2-1, כפר סבא חוזרת למשחק הזה. כאשר אנחנו בדקה השלישית של המחצית השנייה, דודוביץ' מזנק לפינה הנכונה, כאשר אוזן מדביק את הכדור לקורה, הכדור ניתז לקורה השנייה, שחקני חיפה חולמים, הגבור ראשון אל הכדור החוזר, וזה ברשת של דודוביץ'. כן, הריצה של הגבור הייתה ריצה נכונה, הוא נכנס לכדור אחרי הביתה של אוזן והפגיע. זה שער שמבחינת כפר סבא זה שער טוב, הוא הגיע בזמן טוב, הוא הגיע בדקה טובה. מבחינת מכבי חיפה נראה מה יקרה עכשיו אם תיכנס ללחץ, אז תמשיך לשחק את המשחק הרגיל שלה. שלוש דקות בתוך המחצית השנייה, 2-1 לזכות מכבי חיפה. בואו ונראה אם לא היה מקום לשרוק שוב לכדור העונשין הזה. שימו לב כמה שחקנים רצים לתוך הרחבה, בעיניהם הגבור עוד לפני שאוזן בא במגע עם הכדור. איפה הכוונים? איפה חכמות? זה המקרה הקלאסי שבו צריך להצביע שוב על הנקודה הלבנה. כן, אני מסכים איתך, אבל אתה יודע, נפל השער, ממשיכים, אלי חכמו לא ראה את זה. זה אומר, אנחנו אוהבים שערים, נכון? זה לא משנה אם זה דרך פנדל או שזה המשכיות של פנדל, 2-1, 3 שערים, יופי. אין לנו בהחלט תלונות, ואנחנו מקווים לראות כאן עוד שערים. הגבור שנכנס כמחליף במהלך המחצית הראשונה, במקומו של יבוע שנפצע, רושם שערים.